זוהר קדוש, דף היומי. אנחנו עומדים היום בעזרת השם בפרשת פנחס, עמודים שכ"ה עד שכ"ז, עוד תף מ"ב בעמוד שכ"ה. ויוד דיברה נתייבו, חמש בלוח אחד וחמש בלוח עתיניאנה, היא כלילון, היא מכתר עד גבורה, והיא מעמוד הדין תיתה עד בתה, והיא נוני, וכי אית למעלה לה, לעשרה פיות, אלא כלילון בבת יחידה, יוד, והתאבידו כולו חדה, ופח איבר התקריקון, ולא אשתמודין בי, עד ישתת אבים דיבור, ובגינדה, כל דברים אתם שומעים. עוד תף מ"ב הסולם. ועשרת הדיברות ניתנו חמש בלוח אחד וחמש בלוח השני, והמלכות כוללת אותן, שהן חמש ספירות מכתר עד גבורה, וחמש ספירות מעמוד האמצעי שהוא תפארת עד הבת שהיא מלכות. אז יש מכתר עד גבורה, זה חמש ספירות, כתר חוכמה בינה תפארת חסד גבורה, עוד פעם, כתר חוכמה בינה חסד וגבורה זה חמש ספירות, אחר כך עוד חמש ספירות תפארת נצחות יסוד ומלכות. אז ככה הוא מחלק את עשר הדיברות, חמש וחמש, והן בית פעמים היי שואל, אם עשרת הדיברות הם מ-10 ספירות, וכי אפשר לדבר ב-10 פיות, שכל ספירה תדבר בפה מיוחד שלה? זו השאלה. תשובה, משיב, אלא שכלל כל עשרת הדיברות בבת יחידה, שהיא המלכות, ונעשו כולן אחת. הרי שעשרת הדיברות יכללו במלכות, שכל עשרת הדיברות שייכות לבחינת המלכות. אז לא צריך לדבר בכמה קולות, בכמה פיות, אלא פה אחד מדבר את הדברים. ואף כך הוא וו שהיא תפארת הנקראת קול, שאין להשיג בו עד שמתחבר הקול עם דיבור, שהדיבור הוא מלכות. משום זה כתוב קול דברים אתם שומעים. מה זה קול דברים? היה יכול לומר קול אתם שומעים, אלא אמר דברים, מכיוון שהדיבור הוא נותן את המסגרת, את הכלי לקול שנקרא כמו אור. אז צריך להיות תפיסת האור לא אפשרית בלי כלי, לכן אנחנו תופסים את הכל דרך הדיבור, שהכל רומז לזעיר אנפין, ודברים למלכות. עוד תף תף מ"ם ג', יראה וחושבן, ומנזר מילת בראשית ירא בושת ורחמוה, ונדלץ לבושת פנים ודאי, וגם זו הבאתו היא עבורה בסימן. היא המלכות, היא מצווה שנייה שמצד הגבורה, שהיא בחשבון יראה, גבורה בגימטריה 216, כמו המילה גבורה, יראה, גם אריה, אגב זה אותם אותיות, בגימטריה ריו, ריו זה גם ג' פעמים אור אב, אור חוכמה, שג' פעמים אב זה אותו אור שנותן אפשרות לגדלות, והיא רמוזה, היראה במילה בראשית, כיצד? אלא בראשית זה אותיות ירא בושת, והעמידו חז"ל, מי שאין לו בושת פנים ודאי שלא עמדו אבותיו על הר סיני. מה, למה? כי מה זה בושת פנים? בושת פנים זה אומר, פנים זה מדרגת חוכמה, בושה היא כאשר אדם אין לו כלי לקבל את ההערה, אין לו כלי של יתר דבקות לקבל את ההערה, זה נקרא בושה. כי מתי הייתה הבושה בעולמות? איפה הייתה הבושה?
רק אל תגידו לי באין סוף. איפה הייתה בושה? בעולם הצמצום. אחרי שהייתה בחירה ביתר דבקות וירדו לעולם הצמצום. אחרי 10 ספירות בעולם הצמצום, במלכות עולם הצמצום הייתה בושה. כי רצו לקבל את האור, אחרי שבחרו ביתר דבקות, הכלי לקבל את האור הוא כלי של יתר דבקות. היות ואין כלי ליתר דבקות, לכן זה נקרא בושה. על זה אומרים לבן אדם, אין לך בושה שאתה מקבל ככה. אתה מקבל בלי שיש לך כלי, בלי שאתה משפיע. זה נקרא בושה. זה לא נבוכות, בושה. הילד לא מתבייש ללכת לבקש מהמורה פתק, או לתת הפתק מהאימא למורה. זה לא נקרא בושה, זה נקרא נבוכות. הוא מובך. איך אומרים להגיד? מבוכה. מבוכה, אם באז. איך אומרים בושה? שיים. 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 אז מי שאין לו בושת פנים, זאת אומרת שהוא לא קיבל על עצמו את התורה. מה אומרת התורה? שאני אראה שמה לא יהיה לי בושת פנים, לכן אני לא מוכן לקבל את האור. אם יש לי בושת, אם אני אראה מהבושת, זאת אומרת שהבושת אומרת, אם תהיה בושה אני לא רוצה לקבל, לא רוצה לקבל לכם ביזיון. ולכן התורה בנויה על בסיס של ירא בושת. זה נקרא בראשית. על הבסיס הזה נברא העולם, שנוכל לעשות עבודה כדי לקבל את האור ועל מנת להשפיע, ולא בצורה אחרת. לכן צייר לנו פה בצורה מאוד יפה שירא בושת זה מבחינת בראשית. תף תף ממדל. כל תף תף ממדל. מי תקודה, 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 אהבת חסד, דבר ובכי, אהבת עולם ההפתיך, על כל תפתי חסד. אהבת תודה מהרבה, תקודה, דבר בכל וכל כל, דבר את המילה, זה אמרתי לנסת נאורייך, אהבת פעולותייך. היא פיקוד התליטה, היא מצווה שלישית הנקראת אהבת חסד. זה שכתוב אהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. אהבה שהיא המלכות כלולה מהאבות, שנקרא בהם באבות בכל מכל כל. בכל נקרא אצל אברהם, שבת הייתה לו שנקראת בכל, מכל נקרא יצחק, וכל נקרא יעקב. שם המלכות הנקראת כל. אני אומר שבאברהם נאמר, והשם ברך את אברהם בכל. וביצחק כתוב, ואכל מכל. כתוב כתוב, יש לי כל. אז הוא מראה איך כל אחד מהבחינות הללו מציין את אחד מהאבות. וסוד הדבר, זכרתי לך חסד נעורי, אהבת כלולותי, שזה נאמר על המלכות. איזה קשור, זכרתי לך חסד נעורייך, מה שכתוב בכל מכל כל. אלא שהאבות הם מבחינת האמונה והיכולת לקשר את המלכות, שהיא נצח עוד יסוד, שהם מבחינת ג' אדרי צום רובצים עליה על המלכות, שהם גם שייכים למלכות. אז כל הבחינות האלה נהיים שייכים למלכות. ומה שמחבר אותם לאבא ואמא זה דווקא הזירנפין, שהיא התורה. ומי שמציין את האמונה הזאת, את הקשר הזה, שהאמונה זה קשר לעליון, זה האבות, שהם חסד גבורה ותפארת. לכן אומר, אהבת חסד אהבתי. עוד צריך לומר שהאבות הם מבחינת חסד, שהם למעלה מחזה ולמעלה מחזה וזה רמפן שחסד גבורה תפארת, שם היא מבחינת החסד. אולי זה הקשר, אחרת אני לא רואה פה קשר בין הדברים. אז זה היה הפיקוד השליטה, כן. אז המלכות נקראת כל, ניתן הזה שזה נצחות יסוד זה המלכות? והכל זה יסוד? נכון, הכל זה יסוד.
יסוד זה גם המקשר. פה הוא מראה שכל זה גם המקשר. שם קראנו למקשר כל. אז קראנו ליסוד כל, כי כל הוא מקשר. אבל קוראים כל גם לגימל האבות, שגם הם מקשרים. מהווים כמו יסוד. לא. כמו שיסוד הוא מקשר, גם הם כן שהם מקשרים. הוא אומר שהמלכות נקראת קול. אתה צודק. אומר שהמלכות כלולה מהאבות שנקרא בהם בקול מכל קול. אומר שהם המלכות הנקראת קול. אני מבין מפה שהם נקראים קול על שם האבות, שלעיתים הנקבה נקראת על שם הזכר. קף תף ממי. עוד תל תל ומי, ואי פיקודה וביאה, יכול בסדר דמות את המצאיתה שמע ישראל, ואי פשוט שכי הכוון הנה בשיט תבין, הנה שמע ישראל ובינה אמר אברהם אלך עד כל ונשתחווה כל תאמר לבית יעקב. פיקודה רביעה, המצווה הרביעית שהיא ייחוד, היא מצד עמוד האמצעי, דהיינו הייחוד לשמה ישראל. והיא כפי, כפי אותיות אמו. אם זה רנפין, דהיינו כפי בשמה ישראל. שוב זה רנפין, שיש כפי אותיות במילה שמה ישראל, שם אלוקינו שם אחד. ועוד כפי אותיות, ומה שכתוב, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה במלכות. בשש מילות של שמה ישראל, שהוא שש ספירות, זה זירנפין. בשבילה אמר אברהם, נלכה עד כה, עד המלכות, שנקראת כה, ונשתחווה, עד השכינה הקדושה נלך. וכן, כה תאמר לבית יעקב. גם משם אנחנו יכולים ללמוד, על בחינת המלכות שנקראת כה, שזה כפי אותיות של שמע ישראל. תף תף מ"ו. עוד תף תף מ"ו. אילו אח, אמון ומצאית הרביעי ד', שבימו דיוכול הדילה להשגרם באחד. אח, קליטה ספירן, דילו נראה לתנסוף, חטא מן הספירן, נחמה דיסוף. ד' בי שתולים ולעשרה, דילו נראה כבבקי, ד' תפילה מדלת דבר, כבבקי. הוא זירנפין, שהוא עמוד אמצעי, הוא נקרא אח דאחד. והיא המלכות, היא נקראת ד' דאחד. היא המלכות, ההשלמה של האיכות שלו. להשלים בו אחד. הוא א' ח' שנקרא ת' ספירות ראשונות. כתר ועוד שמונה ספירות, זה ת' ספירות ראשונות. שכולם מבחינת השפעה שמציינים תת ראשונות את הזירנפין. והמלכות היא נקראת דלת בסוד דלה וענייה, שיחד, שיש ביניהם זיווג, אז הם נקראים אחד. אז פה הוא מסביר את זה כך, אך דאחד כולל תת ספירות שהן א' שהיא אין סוף, והיינו כתר. שמונה ספירות מחוכמה עד היסוד. כל זה זה תת ספירות ראשונות. דלת אחד עם מלכות. עם הקוץ של הדלת הרומז ליסוד שבה. במלכות. אז נשלמו לעשר ספירות שהן עשר אותיות. יוד קי וו קי. יוד קי וו קי. במילואיין. במילוי אלפין, סליחה, הדלת אחד כלולה מדלת אותיות הוויה. מה הסביר לנו כאן? שהחיבור הזה שאנחנו עושים בשמה ישראל מתבטא במילה אחד של שמה ישראל. וכיצד המילה אחד מבטאת את החיבור? על ידי אח ודלת, החיבור בין אח לדלת.
שעה חוטל ספירות, כתר בעוד 8 ספירות, ועם הדלת זה 10 ספירות, והאחדות ביניהם היא נקראת אחד. אחד גם למדנו בגימטריה אהבה, שאהבה זה האיחוד. זה הפיקודה הרביעי. פיקודה החמישי, תף תף בן זן. עוד תף תף בן זן, פיקודה חמישה, והגית לא יומם בלילה. היא הורית בכתב בסדר וחסד, והורית בבת פה בסדר וגבורה. ליבן חופה ובינה. כמעט גבוה מראה בתמית, אם הרוצה להחכים עברית, להשריר עצמי. ואומרת אמצעית, הגבלית הרבה, ובגין בית ואיש המים, חליל איזשהו מים, אש בגבורה, מים בחסד. המצווה החמישית היא והגית בו יומה ולילה. הוא אומר, גם זה המלכות. הוא רוצה להראות לנו שכל המצוות באות מצד המלכות, כי אמרנו שכל עשר הדיברות הם מצד המלכות, כן. שואל, איפה כתוב בעשרת הדיברות והגית בו יומה ולילה? זה החמישית. קבל את אבירה ואת אמך. איך זה קשור לפה שהוא אומר לנו שהמצווה החמישית היא מצווה של להגיד את הבו יום ולילה. אומר תורה שבכתב מצד החסד, תורה שבעל פה מצד הגבור, שבהם חוכמה ובינה. חוכמה ובינה הם נקראים כנגד אבא ואמא, כי בגדלות עולה החסד ונעשה חוכמה, והגבורה עולה ונעשה את בינה. לכן אומר שהחסד והגבורה שהם עולים לגדלות הם נקראים חוכמה ובינה, כמו שהעמידו בעלי המשנה. הרוצה להחכים ידרים, דהיינו דרום למדנו שזה חסד, ואם הוא רוצה להשיג חוכמה אז הוא צריך להדרים. והרוצה להעשיר, שזה מצד בינה, יצפין, כי הגבורה עולה לבינה, ואין עשיר אלא בדעת ובבינה. כי דעת זה זירן פין שעלה לבינה. ועמוד האמצעי שהוא תפארת כולל את שניהם, הימין והשמאל. שום זה נקרא שמיים, שהוא כולל אש ומים. אש היא גבורה, מים היא חסד. אבל לא חיבר לנו את זה לדיבר החמישי, שהוא קבל את אבירה ואת אמך. אולי קצת רמז שזה כנגד אבא ואמא, אבל הייתי מצפה שאם אומר לנו שהוא מדבר על עשרת הדיברות, שהוא אומר שהם כנגד חמש וחמש, ואומר שכולם במלכות, שיסביר לנו כיצד זה קשור לספירות. כן. נכון, אבל אם הוא רוצה להחכים, לקבל אור חוכמה, אז הוא חייב לקבל את זה בלבוש של חסד. ודרום זה מבחינת חסד. אז אם אתה רוצה להחכים, אז תשיג את מידת החסד, ואז תוכל להחכים. כן? לא. עושר זה חוכמה. אם אתה רוצה רק להעשיר, ילך צפון, יהיה לך הרבה, רק שאולי אם תוכל להשתמש בזה. אתה רוצה להחכים, אז תדרים. מה? זה לא מה שאמרתי. כל הרוצה להחכים ידרים. מה שאני אמרתי, לפי מה שהוא אמר פה, שכשחסד וגבורה עולים לראש, אז חסד עולה לבחינת חוכמה, וגבורה עולה לבחינת בינה. זה מה שהוא אומר פה. נתתי עוד הסבר. תף תף מאוחד. ומגין לכתר אי קו עשרה עשרה גם לחודש ולהי ולהי תפי חן את התלכת קו תף מהמחד סלו בטרי סוללות. ומגין לכתר אי קו עשרה עשרה הקו בשקל הקודש דין וניות קי קי תלת עדוון התעבידו. אתם לא רוצים לסדר סוללות? כף על וו היינו כנגד כתר תורה, וו היינו ספר תורה, כף עטרה על ראשי וכולה י' כ' ו' כ' כף וו וחושבן,
עושים עם שלנו קשה ללמוד תורה. עושים שיהיה קשה. גל גולדשטיין אמור לסדר את הסוללות. ומשום זה קטר שהוא קף, שהוא עשרה הקף בשקל הקודש. דיינו עשר ספירות ממעלה למטה ועשר ספירות ממטה למעלה. שם יוד קי קי. יוד זה אחד ממעלה למטה ואיי זה ממטה למעלה. ג' אותיות שנעשו קף. דיינו קטר. על וב שהוא זירן פלבנו כנגד קטר תורה. כי וב יספר תורה. והקף שיוד קי קי. למה יוד קי קי? צריך להיות יוד וב ד'. היא עטרה על ראשו, והכל דהיינו יוד קי קי עם וב הוא הוויה שבחשבון כף וב, שהכף הוא כתר על הוב. באמת לא ברור, נפרש לכן בעל הסולם, שהמלכות נעשית כתר על זירנפין. כיצד? הרי למטה מזירנפין, איך היא תהיה כתר עליו? בסוד אור חוזר, שזה הכתוב, אשת חיל עטרת בעלה. מתי היא אשת חיל? כאשר כל מה שהיא רוצה לקבל זה מטעם היחד. אשת חיל עטרת בעלה היא מהווה כתר עבורו. אז היא עולית לבינה שהוא סוד יודקי, ואימה עצמה שהיא ה' הוא סוד יודקי קי. זאת אומרת שמלכות עולה לבינה, אז היא יכולה להפך לכתר יודקי קי. ונמצאות אלו גמלותיות יודקי קי כתר על ראש הוו שהוא זירנפי, שהוא נשאר למטה והיא עלתה למעלה לבינה. וזה שכתוב בגינדה בשל זה כתר וכו', דהינו יוד קי קי, שהוא יוד קי קי תלת עטוון שלוש אותיות, דהינו יוד קי שבבינה. והמלכות עצמה שהיא התעבידו נעשו כף, דהינו כתר על מי? כתר כי עם הראש שלו, של הוו שנשאר למטה. על וו שהוא זירן במסוד הכתוב, אשת חיל, עטרת בעלה. תו תו ממתן. מה הוא אומר פה? סליחה רגע, מה הוא אומר פה? הוא רוצה להסביר לנו את המצווה החמישית והגיד תבוא יומה ולילה. הוא אומר לנו שצריך להשיג כתר תורה. איך משיגים כתר תורה? על זה שמעלים את המלכות לבינה, והיא נעשית כתר תורה. כי אם המלכות עולה לבינה, אז יכולה לקבל את מידת ההשפעה. זה כמו כל הרוצה להחכים מהתורה ידרים, יקבל את מידת ההשפעה. איך יקבל את מידת ההשפעה? שהמלכות תעלה לבינה. אז אם המלכות תעלה לבינה, אז יוכל לקבל את מידת ההשפעה. זה כל הרוצה להחכים ידרים. ואז יוכל לקבל כתר תורה בסוד המלכות שנהיית אשת חיל עטרת בעלה, על ידי זה שהיא עולה לבינה, ואז הם יכולים להיות כתר לבב שהוא התורה, שזה נקרא שיפרט להיות כתר תורה. עוד תף תף נמצא. עוד תף תף נמצא, כי קודש תיבה, ריש קודש עלייה בלבון שמאלה, ובסית התגבורה, הרי זה ים שקיעה, מכתר והתגבורה, אין סקירה מילות תחילית ברשת גמול באמצעיתה, והיא קשר דת רצועות, והיא נורד תחל בסוף. מצווה שישית של המלכות היא תפילה של יד. להניח בזרוע שמאל שהיא גבורה. בצד הגבורה היא ה' של יד קאה, שהיא המלכות. ועל כן צריכים להניח התפילה של יד שהיא המלכות בזרוע השמאל שהיא גבורה דזירנפין. ומכתר הצפירות עד צפירת הגבורה הם ה' ספירות, והם מבחינת תפילין של ראש דעמוד אמצעי שהוא זירנפין. כי מכתר הגבורה היא מבחינת תפילין של ראש שהם זירנפין, גבורה למד הם תפילין של יד שהם המלכות, והיא המלכות היא קשר של ג' רצועות שהם נצחות יסוד.
זה אנשי הקשר של בית רצועות של ראש, והיא הקשר של רצועה אחת של תפילין של יד שהוא יסוד, נמצא שהיא קשר של ג' רצועות. אנחנו נעצור כאן, ניגש לתפילה, נשלים את זה בעזרת השם בשיעור הבא. זה עד כאן היום, תודה.